שלום, אם לא פגשתי חבר זמן רב, ואני פוגש אותו ואני שמח, האם לברך שהחיינו? כן, לא ראה חברו 30 יום, מברך שהחיינו. זה לא קשור אם דיברתי איתו בטלפון באמצע, כי השמחה היא לפגוש אותו פנים בפנים. זה לא כמו ברוך מחי המתים, אם לא ראיתי אותו י"ב חודש, כי אני לא יכולה לדעת אם הוא חי או מת, אבל אם היה לי קשר טלפוני ומכתמים, לא מברכים. אבל פה השמחה היא שרואים. אמנם יש מי שכתב שלא נהגו לברך זאת, כי זה יכול לגרום סכסוכים. למה אתה על החבר הזה אתה מברך, על החבר הזה אתה לא מברך? אבל זו סברה מחודשת, הדין הפשוט הוא לברך, וכך גם בסידור של הרב קוק, או להתראיה, העיקר נהיה חברים טובים, שלום לכם, שבת שלום.